שכבתי על האופנוע, שכבתי על הצד, רגליים פה והגוף פה, אז השבב בדרך מפתות איתו אותי, אז הם לא שברו את הצלעות, אבל הכאיבו לאזור הזה מאוד, וזה הקשה לי מאוד על הנשימה. מזרונים, הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה, והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים שלושה, בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות.